פירוש, אתה אומר שבכניסה לקניון יש כניסה חופשית, ללא מחסום, ללא קופה, ללא שום דבר, שאין ממנה להסתובב חזרה, ובן אדם שנכנס בטעות, באין ברירה, חייב לשלם כניסה לכביש אגרה. שנייה, אל תסגור בבקשה. המיל מנהל משמרת. אתה מושך זמן? אוקיי. אין אפשרות להסתובב שם, יכולתי בכיף להסתובב, אבל אין אפשרות. אני אומר לך שוב, אין אפשרות להסתובב. ברגע שנכנסים, אין אפשרות, כי זה כביש מהיר. אין בעיה. אז ברגע הזה אני מבקש לקרוא לי... אתה רוצה שנשאר פה כל היום? אני יכול. אתה השתמשת בכביש אגרה? אני מסכים איתך בדבר אחד, שנכנסתי לכביש אגרה. איך נכנסתי? זה בעיה שלכם, חבר'ה. תעשו שילוט, תעשו מחסום, שבן אדם זר לא יכול להיכנס. אני לא חיפאי, אני לא מכיר את החוקים האלה. עכשיו, אתה הולך להסתבך עם זה. יש שילוט בכניסה. אין שום שילוט. אין שום שילוט. אני אחזור לשם עכשיו, ברגע הזה, אחרי שאני אצא, אני אחזור לשם, אני אצלם את זה ואתם תראו את זה בכתבה. בעיה לא ב8 שקלים. ממש לא. לא בעיה ב8 שקלים, זה כלום. זה לא קשור ל8 שקלים. זה עניין של עיקרון. אני מבזבז כרגע 20 דקות של נסיעה שלי, שהייתי צריך להיות שם. לא התקיים 5 שנים? אני לא גר בחיפה, אתה לא מבין? אני לא גר פה. אין בעיה, אתם תראו את זה. אתם תראו את זה. אנחנו מצלם את זה עכשיו, פשוט אנחנו... אני חוזר לשם, אני מצלם הכל. אנחנו מצלמים וחוזרים לפה. ואני אחזור לפה. אנחנו נשלם אותה 8 שקלים. ונחזור לשם ונשלם. ומה תעשו? ואנחנו נתבע אתכם. 21.